man who brings it all. I say, I would like to say, gave something especially for you. אז הנה מה שאני מנסה להעביר לכם, זה לא עד כמה אני חכם, זה צורת החשיבה שלי, ולמה? כי אם אני רוצה להיות יותר ייחודי בנושא הקסמים, אז אני צריך בעצמי, מילה גדולה, לברוא את הקסם. להגיע לנקודה מסוימת שאחר לא יבין מה עשיתי. כי כולכם אמרתם תכף ומיד, מה זה? הייתם בטוחים שזה רפל סמוט. שיהיה העניין הזה של הפתרון הקל לסיפור הזה. הרבה יותר קל, הרבה יותר קל, וגם הטוב שבו, קח בחשבון שאם אתה עובד שולחנות, אלה שעובדים שולחנות, אתה צריך להיות מוכן מיד אחרי שעשית את הקסם הזה. אני שם את זה בחפיסה וממשיך הלאה. זאת אומרת שאני מוכן בלי הכנה מוקדמת. ממש נהדר. אוקיי. אם אתה רוצה להראות אביזרים, מה שאתה צריך לעשות זה לעשות את הפעולות מאוד איטיות ונחמדות. אוקיי, חבר'ה, זה קצת קצר לי, אבל לא חשוב. אני אומר עכשיו לעשות דבר מאוד ידוע. אוקיי? הדבר הזה מאוד ידוע, ואנשים שיושבים פה באגודה כבר ראו אותי עושה את זה 20,000 פעם. אוקיי? ואנחנו מוכנים לראות את זה עוד 20,000. אוקיי, אז נעשה את זה 21,000 פעם. ניקח שני הקצוות, עכשיו אני עושה מופע, אבל עם דיבורים. דרך כלל, כשדוקטור ליברוסן, כשהבן שלו היה בן 13, עשיתי את הדבר הזה עם מוזיקה מאחור. זה דוקטור ליברוסן. זה דוקטור ליברוסן. אוקיי? עכשיו שימו לב, אתם רואים את מה שאני מראה לכם? זה ברור, נכון? אם כך, אני לוקח את המטפחת ומעביר אותה אל תוך. האם זה היה ברור? יותר מדי מהר או יותר מדי לאט? בסדר, אוקיי. סביר, 100% טוב. אוקיי, קשר למעלה וקשר נוסף. אוי, איזה חיים קשים. מה אתם רואים פה? בואו ננתח את זה. קשר בתוך? קשר. מכיוון שאני לא יכול הרבה לדבר היום, אני רוצה לשאול אותך, אדוני, או גברתי שיושבת כאן, לאן היית רוצה שהמטפחת תיסע? למעלה או למטה? אני סך הכל דורך על הקצה השני של החבר. למעלה. למעלה או למטה? למעלה. את בטוחה בזה? אוקיי. אתם מחכים לזה, נכון? לא, אין בעיה. למעלה. יש מישהו שרוצה שתיסע למטה? החבל הזה הוא כזה מתמטר. יש מישהו שרוצה שתיסע למטה? אוקיי. כמה למטה? עד הסוף? 20 סנטים. בואו נלך 20 סנטים ונעשה את זה בצורה כזאת. 20 סנטים. 21, 22, 23, הנה לך הקשר, הנה המטפחת, הנה החלום. וואו, התרגשת? התרגש, כן. שים לב, זה נראה כמו יד. יד רגעה. אוקיי, עכשיו, אני יכול למצוא את זה לבדיקה. ואת זה לבדיקה, אתה מוכן עכשיו לפתח לי את הקשרים? והכל 100% טבעי. והכל נכון, אבל זה... אני לא מעוניין לדעת.
מפקד.